זה הדגל שמלווה אותי כבר חצי שנה. זה דגל שקיבלנו ביום הראשון במלחמה. זה היה לי שבלונה כזאת, זה זכרו של רב סרן רועי צ'אפה, זכרו לברכה, 7 באוקטובר, וזה כתבנו עם טוש ממש לפני הכניסה הראשונה. ופשוט בכל מקום בעזה, הדגל היה מקופל אצלי בווסט, וזה דגל שמלווה אותי תמיד, זה מלווה אותי גם תמיד. אני לומד כאן, בכלל מכללה, האמת, ממש כיף. יש לי כמה חברים טובים שבאנו עוד מהבית ביחד. סיימתי את שנה א', ואז פרצה המלחמה, ואימא שלי שלחה שתי בנים למלחמה. היא הייתה ממש בלחץ בהתחלה, בכתה כזה כשאני יצאתי מהבית. תוך כדי באופן אישי, יש לי חבר ממש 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 טוב מהפנימיה בתיכון, שהיה מ"פ במוצב סופה בעזה. וזה היה כזה חוסר ודאות מטורף של כזה מה קורה עם צ'אפל, מה קורה עם צ'אפל. אז אח שלי הקטן כאילו הודיע לי שהוא נהרג ממש בבוקר. בכיתי כאילו את החיים שלי כמו שלא בכיתי הרבה זמן, ופשוט אמרתי לעצמי, טוב, אתה חייב כאילו לחזור לצוות, חייבים אותך. ושם איזושהי מחשבה תפסה אותי, שאני באמת, אני אתן להכל לעבור לידי, אני אבנה איזשהן מגננות רגשיות ולא אתן לשום דבר לגעת בי, ואני אתעסק בדברים אחרי המלחמה. אני שבועיים שלמים הייתי בלי פלאפון, מנותק לחלוטין, אין לי מושג מה עם אח שלי, אין לי מושג מה עם אמא שלי, אין לי מושג מה קורה עם כאילו המשפחה של צ'אפל, מה קורה בשבעה, אין לי מושג. בסוף היינו שם 54 יום, סך הכל, הפלוגה שלי. היה איזה יום שבת אחד שהיינו אני, כאילו היינו אני בג'באליה, אח שלי היה בסג'איה, והרוס של אחותי היה בח'אן יונס. שלושתנו היינו מנותקים לגמרי מהטלפון, בשיא הלחימה. בערך 3 שבועות לפני שהשתחררנו, התקשרו לומר לי שאח שלי נפצע בסג'איה, והם קיבלו RPG לחדר, הוא ושני חברים שלו מהצוות. במזל הוא נפצע קל, היה לו 20 רסיסים בפלג גוף התחתון, מאחור, הקרם הציל אותו בפלג גוף העליון. היינו שם עוד 9 ימים של לחימה בג'באליה, ואז יצאנו גם. נפגשנו 3.5 חודשים, כל המשפחה ביחד בכלל. אמא שלי לקחה את זה, היא הייתה גיבורה, כן, היא מדהימה, אבל היה לה באמת קשה. בזמן המלחמה, ממש בניתי חומות כאילו סביב הרגש, ממש. כאילו לא נתתי לשום דבר לגעת בי. וכשחזרתי באמת התחלתי להתמודד עם מה שהיה, כאילו לקלף את המגננות שבניתי, ולתת לדברים שהיו באמת שנייה לגעת בנפש. ופה ההתמודדות האמיתית. ההתמודדות אחרי היא יותר קשה מההתמודדות בעזה, כי באמת שם אתה בבועה, ואתה מרגיש את המשמעות על הכתפיים שלך, ועכשיו אני כאילו חזרתי להיות דגיגון קטן בטירוף הזה שנקרא מדינת ישראל, וכאילו פתאום כל המציאות מכה עליך מכל הכיוונים. אז בהתחלה זה היה הלם, כאילו זה היה שוק מוחלט לגמרי, שבוע ראשון. לא הצלחתי לשבת יותר מ-10 דקות רצוף, כאילו נעמדתי במאחור של הכיתה, נשנתי על הקיר. יש הרבה תגובות של אנשים שהם כאילו, אתה רואה שהן לא טבעיות כלפיך. כאילו, את לא יכולת לדבר איתי על המלחמה בשביל לשבת איתי והכל בסדר. כאילו, פשוט הרגשתי שיש איזשהו חשש לפנות אלינו בגלל מה שעברנו, ואתה עדיין לא באמת בראש של אני לומד בכיתה, כי לפני 3 שבועות ישבתי ב... קומה 5 בלב ג'באליה, וזה כאילו עזור לי לשבת פה. כאילו, סימנתי לאנשים לא במודע שכזה, תנו לי רגע את הזמן שלי, אני צריך שנייה רגע להתאפס, ובהמשך כאילו אני אפתח ואני אהיה אותו דביר שהייתי שנה שעברה. כאילו, כי זה באמת חצי שנה שהיא עוצמתית וכל כך מפוצצת בחוויות ובאירועים אישיים, נפשיים, רגשיים, פיזיים, כאילו ש... התחלתי טיפול פסיכולוגי. כשהשתחררתי, באמת, כאילו, הרגשתי שאני ברע, והרגשתי שאני חייב משהו שיעשה לי סדר. למדתי הרבה על עצמי בתקופה הזאת. למדתי קודם כל להעריך את החיים, ובאמת לחיות את הרגע. שנה לפני המלחמה, כי הקעתי פה הקונה מטאטה על היד, כזה שיהיה בסדר, אל תדע, כזה, וזה פתאום כל הלחימה כזה, הסתכלתי על זה, אמרתי, וואו, כאילו... עמדתי בשביל באוקטובר מול הצוות שלי, ובדקתי להם את הציוד, והסתכלתי שנייה על 20 חבר'ה, כאילו, שעומדים בחט, זה מטורף, כאילו, זה... דתיים, חילונים, חרדים, הייטקיסטים, סטודנטים, בעלי משפחות, רווקים, כאילו אנשים שהגיעו מחו"ל, ובשטח היינו כל כך מחוברים, כל כך לטובת אותה מטרה. אין לנו ברירה אלא לצמוח. לימדו אותי כל החיים שלי מגיל 0, בחינוך המאוד מאוד ראשוני שההורים שנתנו לי, שיש מלא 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 מהמורות בדרך והמון המון קשיים, ופשוט ממשיכים קדימה וצולחים את זה.